אנחנו רוצים לעבור עכשיו לשמעון ריקלין. ריקלין, אתה איתנו? איתכם לגמרי, איתכם, יחד עם הפיצוצים בבהירות. תודה רבה לך, יונתן. ערב טוב לכם, התוכנית ריקלין ושוט. נמצא איתי רן רזניק, אנחנו נדבר על קורונה. אבל בעיקר לילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום. פיצוץ אדיר מריד את שמי בהירות, אני מקווה שאתם רואים את התמונות. למעשה מדובר בשני פיצוצים. אם אפשר לראות טוב, אנחנו רואים פיצוץ עילי במבנה או במבנים שהיו שם, ואחרי זה פיצוץ תחתי. לילך, מה אנחנו יודעים עד רגע זה? עד רגע זה אנחנו יודעים שתושבי לבנון מדווחים על פיצוץ אדיר, הרס גדול, מכוניות שאפו באוויר. יש אנשים שמדווחים שהם הרגישו ממש כמו רעידת אדמה מאוד מאוד גדולה. ישראל כמובן, אנחנו עדיין לא יכולים לקשר אותה לאירוע הזה, אם כי כרגיל... יכול להיות שזה שוודיה. יכול להיות שזה שוודיה, יכול להיות שזה איזושהי פעולה טרור. עדיין מוקדם להגיד. גם דנמרק. תגידי, אנחנו שומעים על פצועים הרוגים בכזה פיצוץ באמצע היום, שהוא לא בלילה, מה הסיכוי שאין פה נפגעים? יש נפגעים, כבר יש דיווחים על נפגעים, יש דיווחים על לכודים מתחת להריסות, כרגע הם מטפלים שם בתוך האירוע. יש כלי תקשורת שמייחסים את הפעולה לישראל, כלי תקשורת שמקורב לחיזבאללה דווקא. אל מידן. אל מידן אומר שלא מדובר בפעולת טרור, אנחנו עדיין מחכים ככה לראות מה קורה. מה שאנחנו כן יודעים שללא קשר לאירוע הזה, ישראל נמצאת בכוננות מאוד מאוד גבוהה בגבול הצפון כבר קרוב לשבועיים. האם יכול להיות שכננות בגבול הצפון, בגבולות השנים, כי צריך להבדיל בין גבול הגולן, ששם איראן מנסה להשיב לנו חזרה קצת חלק מה שאנחנו עושים לה, ובלבנון כמובן על מה שהיה מולה, על אותם מחבלים שנהרגו בסוריה, האם יכול להיות שצהל עטף את הכנוניות האלה גם בפעילות שהוא ידע שהוא או המוסד או מישהו אחר רוצה לעשות, ולכן הדריכות, אפשר לומר, חסרת התקדים ואובי הכוחות שנמצא שם שהרבה זמן לא היה? תראה, היו דברים מעולם. אני מזכירה לך שלפני יותר מעשור, בתקיפה הישראלית של הכור בסוריה, זה מה שעשו. ליבו איזושהי מתיחות שהייתה סוג של מדומיינת בצפון, כדי בעצם לאפשר לישראל להעלות כוחות צפונה, על מנת לתקוף את הכור הסורי, בלי שישראל לקחה אחריות על הנושא הזה. יכול להיות שזה מה שקרה עכשיו, יכול להיות גם שלא. לפעמים אומרים לי, אתה יודע, לא כל פיצוץ במזרח התיכון מקורו בישראל. מצד שני, אירוע כזה שנראה לפי הסרטונים... כותבים לי עכשיו פה בינתיים, כן. נועם אמיר, הוא כותב לי תוך כדי, כן. שזה אזור של מפעלי הדיוק. אתם זוכרים שראש הממשלה הצביע על מקומות שנמצאים, כן. בבהירות ליד האצטדיון, אבל הוא אומר, אני בספק אם ישראל תשתולל ככה. זה בדיוק תראו, אם זה חתימה עם ישראל, צריך להתחיל לנקות את המקלטים, או שאני סתם מפחיד פה את האנשים? אם ישראל אכן עשתה את זה, ואם תהיה טביעת אצבע ישראלית על הדבר הזה, זה מלחמה. אין ספק, אף אחד לא יוכל לשתוק על הדבר הזה. אם אכן ישראל עשתה את זה, היא תעשה הכל כדי להיות מאחורי הקלעים. זה אכן האזור שדובר עליו בעבר, על מפעלי הטילים, אבל בעקבות הדיווחים של ראש הממשלה שדיבר באום וכו, אז ישראל דיווחה רק כך שהם רידדו והחביאו את הדברים האלה, ואפילו הביאו לשם כוחות בינלאומיים שיבדקו את המקום ויראו שאין שם שום דבר. אז קשה עדיין לדעת. מה הסיכוי שמדובר באמת בפעולה ישראלית שהולכת כחלק ממה שהיא עושה פה כבר הרבה זמן במרחב, יחד עם שוודים, דני וכו' וכו'? מה הסיכוי שישראל באמת מעזה לעשות כזה דבר? בוא נגיד שאם ישראל עשתה דבר כזה, היו צריכות להיות לה סיבות מאוד מאוד טובות, וזה היה צריך להיות שם איזשהו אמצעי לחימה, שובר, שוויון. צריך להזכיר שלפני כשנה, חצי שנה או שנה, ישראל פגע במתקן חיוני למפעל הדיוק, היא פוצצה אותו, היא פוצצה בדחיה, בלב בהירות. האחרון, נכון, בדחיה, כמעט שנה. עשו את זה בצורה מאוד מאוד ממוקדת, באמצעות רחפן. ישראל כביכול לא לקחה על זה אחריות, אבל גורמי ביון במערב אמרו שזו אכן ישראל. אבל זו הייתה פעולה מאוד נקודתית, בלי נפגעים. כאן מדובר בפעולה גדולה, שנקרא, בפעולה, כן. גדולה עם נפגעים. זה לא הסגנון של ישראל. מצד שני, בוא נחכה ונראה. אוקיי, אם לא תהיה חתימה, לפני שאני אתחיל לדבר עם רן רזניק על הקורונה, כי אנחנו כל הזמן מקבלים עוד דיווחים, לדעתי כולם נמצאים בסוג של ערפל קרב, כן. אבל שאלה אחרונה, אם לא מדובר על חתימה ברורה של ישראל, להערכתך, ככתבת צבאית, אמרתי 15 שנה כבר בישראל, כן. היום, האם חיזבאללה יבליג, או שמה שלא יהיה פה הוא חייב להגיב? אם אכן יש חתימה ישראלית לדבר הזה, הוא יגיב. ואם לא? ואם לא, ולא ייחסו את זה לישראל, הוא יגיב על משהו אחר, כי הוא כבר מנסה להגיב, אני מזכירה לך, שבועיים, על הרג של פעיל אחד שלו בכלל בסוריה ולא בלבנון. לפעמים אני חושב שבכלל כל הסיפור פה זה משחק ביליארד, שאתה מכה פה, ואז זה מריד כדור לפה. זה לגמרי שחמאס. ואנחנו לא יודעים בכלל מה... יכול להיות שגם ישראל אומרת לעצמה, אם אלה הם רוצים להגיב,
והם ממשיכים בשחצנות הזאת, אז אנחנו ניתן להם את זה בראש. לא, אבל יש הבדל בין תגובה להרג פעיל בסוריה, שהם מנסים לעשות אותה נקודתית בהר דוב, זה חוקי המשחק. זה סוג של חוקי המשחק, לבין אירוע כזה, שאם אכן זו ישראל, שאני באמת לא יודעת אם ישראל עשתה את זה, שאז זה כבר אירוע גדול יותר. נלך תשארי איתנו, אני רוצה שאם יש דיווחים, תסתכלי מה קורה, תתעדכני, תפרצי תוך כדי, ערב טוב רן רסיק. אגב, אתה מנחה יחד איתי, אתה יכול מדי פעם גם לשאול שאלות. בהחלט. כי מה שאני אעשה. כי דווקא, כשאני מראיין אותך, אוקיי. מה שלום הקורונה שלנו? הקורונה שלנו, היא לא במצב טוב. אנחנו ב 1,800 נדבקים. נכון. 1,800 נדבקים, 500, סביב 550 נפטרים, ואין ירידה משמעותית במספר החולים הקשים והמונשמים, ואנחנו לא יורדים ממספר הנדבקים במספר הנדבקים היומי בצורה משמעותית. אני מזכיר לך שנייה, אתמול נתניהו אמר, הוא שואף ל-400 נדבקים ביום, כן? ישראל היא מדינה אדומה, והנתונים שלה, של ישראל היום היחסיים לרוב מדינות העולם המערבי, הם גרועים מאוד. אפשר להשמיע משהו חתרני, שאתה לא תאהב? לא. כי אתה לא חתרני, לא, אני לא, אנסה. אוקיי. תראה, רק פרופסור גמזו התמנה לתפקיד שלו, אני שומע דיווחים שחלה התייצבות בקורונה. חלה התייצבות בהידבקות. דווח. לא אני דיווחתי. רגע, תקשיב. אוקיי. אני אגיד לך מה הטענה החתרנית. יכול להיות שהנגיף הזה לא תלוי במעשים שלנו כבני אדם. אנחנו בשוליים. אני לא דטרמיניסט ולא פטליסט. ברור שאם הולכים מסכות ושומרים על ניקיון, אנחנו יכולים להשפיע. אבל יכול להיות שבסוף יש לנגיף הזה את העצמאות של הפעולה שלו, ואנחנו לא מבינים אותו בכלל. צפינו שבקיץ הוא יחלש, הוא יכפיל את עצמו, חשבנו שבהכפלה יהיה אחוז יותר גבוה, לא היה, אל תתווכח איתי עכשיו. האם יכול להיות שמעשי האדם הם הרבה יותר נמוכים ומשפיעים על הנגיף ממה שאנחנו נוטים לנו כאדוני העולם? אנחנו בני אדם, אז אנחנו שולטים פה ואנחנו לא משתחררים מזה שאנחנו שולטים בהכל. אז אני אני בפילוסופיה איתך? לא, אתה עוד מעט רשביתי הייתי פה. הוא ידע לענות על זה. אתה צריך להתחיל, תן לי לענות, תן לי לענות. כן. אחד, זה לא כזה חתרני להגיד את זה, אוקיי? הרסת אותי עכשיו. שתיים, זה, אני מסכים עם רוב מה שאתה אומר. אני חושב, מעבר לפן הפילוסופי, כמעט דתי של זה, שהחלק שלנו, האדם, האנושות, כן, ולא רק על ישראל אני מדבר, הוא באמת קטן. אנחנו, ככל שעובר הזמן, יודעים פחות על הקורונה, יודעים עליה פחות. איך תסביר, תסביר לי איך כנסיית השכל שעובדת כל כך הרבה, האקדמיה העולמית עם אמצעים שלא יהיו מעולם, ככל שעובר הזמן, כמו שאתה אומר, אני אגיד, אנחנו לא יודעים יותר כמעט בכלום. אני אגיד לך משהו, זה מטורף. רציתי להגיד שאני רוצה להגיד משהו יותר מביך, אבל אני לא חושב שהוא מביך. תגיד. הוא שם אותנו בפרופורציה התנכית הזאת, אם תרצה. או. מפני שאנחנו מול הנגיף הזה, למרות שהגענו לירח, האנושות, נכון? לא שונים מלפני 2,000 שנה ולפני אלפי שנים ומאות שנים. זה דבר? לא שונים. אז אני רוצה ללכת איתך בהמשך החתרני ותלך איתי, תנסה. טוב. למרות שזה קשה לך, תשמע. הפתיע אותנו הנגיף בחורף, לא אמנו שיכול להיות כזה דבר, למרות שהיו אנשים כמו ביל גייטס שכן התריעו. נכון. אחרי זה אמרנו, בקיץ יש סיכוי שזה טיפה יירגע. לא קרה. לא קרה, להפך. להפך. האם יכול להיות שבחורף המתקרב, בניגוד לכל הציפיות, אנחנו שומעים מה קורה בחצי הכדור הדרומי, שהשפעת שם נבלמה, האם יכול להיות שדווקא בחורף הקרוב, אני אומר פה דבר משהו משוגע, דווקא אחוז ההידבקות ירד פתאום? גם אשרי המאמין, גם הלוואי, אוקיי? גם בעזרת השם, וגם ברצינות, וגם אי אפשר לדעת. יש סיכוי שכמו שקורה עכשיו באוסטרליה, השפעת, בגלל ההסגרים וההגבלות, תהיה הרבה פחות חריפה ממה שחוששים, ואולי אפילו יותר קלה משנים קודמות, ושזה יהיה בישראל. יהיה, אומרים, מדווחים על כמעט היעלמות של השפעת בחצי הכדור הדרומי. רזניק, אבל לא על היעלמות הקורונה. לא היעלמות הקורונה, אבל שאין לך את השפעת. אוסטרליה בהסגרים קשים, רובה, מדינת ויקטוריה, היא בהסגרים קשים, אוסטרליה. הסגרים קשים יותר מהגל הראשון של ישראל, כך שהקורונה לא הפסיקה שם, השפעת כן. מה, לאן אנחנו הולכים מפה? האם אחוז החולים הקשים יחייב בסוף את ממשלת ישראל לעשות סגר? לא, כי אנחנו רואים שדווקא פרופסור גמזו שמונה פרויקטור, דווקא אומר, בואו נעשה את פרויקט הרמזור, הרי ירוק, אטום, אדום. תכלס, רזניק, זה נראה כאילו שהממשלה אומרת, בכל המקומות כמעט בעולם, שאנחנו מייחסים את עצמנו okay. אליהם, יש עלייה, נכון. ויש עלייה. נכון. יש כאלה שנקטו ככה, ויש כאלה שנהגו אחרת. אז ממשלת ישראל אולי מעדיפה לחכות.
ממשלת ישראל, לפי הדיווחים מהקבינט הקורונה, כבר לא יותר מדי רוצה לחכות. נתניהו רוצה שעד סוף אוגוסט, תחילת ספטמבר, ההידבקויות כאן ירדו. וכדי לעשות את זה משמעותית, יצטרכו להגביר את ההגבלות ואת הסגרים, אני לא רוצה להגיד סגר כמו במרץ, כי אחרת זה לא יקרה, ריקלין, לא יקרה. לא יקרה. מה החשש מזה? אפרופו לילך שובל, מכניסים עכשיו בחזרה את הצבא בגדול לקורונה. הוא היה כבר שם, ומחזירים אותו עכשיו מחדש. אוקיי, בואי לילך, בואי נדבר, בינתיים ניסית להתעדכן בפיצוצים האדירים שקורים בבירות, מה את יכולה לחדש לנו? מדווחים שם על עשרות נפגעים, על פיצוצים אדירים, פינויים, לחודים מתחת להריסות. זה לא הסגנון של ישראל, אני מאוד מאוד אתקשה לראות שישראל עשתה כזה ישראל דבר. ישראל עשתה פעולה כזאת כבר בעבר מהסוג הזה? עשתה פעולה, אבל לא עם כל כך הרבה נפגעים. ישראל, זה התכוונתי. עם כל, לא עם כזו כמות של נפגעים. אני מתקשה לא להאמין. לא עם הרס המוני. לא עם הרס המוני. אני מזכירה לכם נשמע. שאירועים כאלה בעבר, אפילו במלחמת לבנון השנייה, הרסו את המבצע לצורך העניין, גרמו לישראל לעצור את המבצע, אני מתקשה להאמין. האם יכול להיות שיש שם תקלה שלהם? יכולה להיות תקלה שלהם, ויכול להיות גם איזושהי פעילות טרור. אל תשכחו שיש שם לא מעט גורמי טרור. פעילות טרור בתוך בהירות של ארגונים שמתנגדים לחיזבאללה? פעילות טרור של אנשים שיש שם לא מעט מאבקי כוחות. מזכיר לך שבלבנה הייתה מלחמת אזרחים בעבר. אני לא כל כך יודעת, אבל אני מתקשה להאמין שצהל גרם לכל כך הרבה נפגעים, בטח לא במכוון. האם ממשלת ישראל מגיבה את כל האירוע? את רואה איזו תגובה, שר הביטחון, ראש הממשלה? נדמה לי ששר ראש הממשלה עדיין עסוק בלאכול פלאפל או משהו כזה. או איזה שתיקה רועמת. אנחנו מקדימים פה את המאוחר, אנחנו לא יודעים בכלל אם זו ישראל, אבל ממש לפני השידור... ישראל תידרש להגיב בצורה כזו או אחרת. אני לא מצפה שישראל תיקח אחריות. ישראל גם ככה בכל רמות. מיוחס לישראל לא רק לא רשמית, אלא גם לא ממקורות זרים וכל... יש ויש. היה דיווח אחד, אבל לא, אף אחד לא האשים עדיין את ישראל בצורה רשמית. כוונתי להגיד שלפני השידור אמר ארי שביט, שתכף יהיה כאן, נכון, ארי שביט? נכון, יהיה פה. הוא אמר שבהיסטוריה של מדינת ישראל, אולי הוא ידבר על זה כשהוא יתראיין. כן, חבל שאתה לוקח לו את הדברים. היה מצב בשנות ה-70, בין מלחמת ששת הימים לכיפור, שישראל עשתה פעולה אחת יותר מדי מול מצרים. אומרת לך לילך, ישראל לא משאירה כזו חתימה בכאלה פעולות. ישראל לא משאירה כזו חתימה. ישראל מנהלת כרגע את המב"ם, המערכה שבין המלחמות, כולנו שמענו על זה. עושה פעולות מאוד חירוגיות, באשר לאמל"ח מאוד מאוד אסטרטגי, שעלול לפגוע בעליונות הישראלית. זה נראה לי קצת... אז בואי נדבר על הפיל שנמצא פה בחדר. יש פה פיל, אין פה חדר, זה מזכיר לי את הציוץ שלי. זה מזכיר את הציוץ שלי על ולדורף אסטוריה, שכבר עשו עליו כתבות בעל. לא, ולדורף, לא אסטוריה. כן, סליחה. אגב, אני חייב להסבר לצופים שלנו. תדעו, אני לא יודע לדבר סנסקריט, כי היו תגובות גם בטוויטר. בסדר. כי כתב, בסדר, נעזוב את זה. אז זה לא חדר ואין פה פיל באמת, סתם. כי עוד עלולים להגיד שאני מטא אותם. תגידי, מה הסיכוי שבסוף מדובר בפעולת סייבר, אחת מפעולות הסייבר ברצף, שפוגעות כנראה לפחות בחלק ממה שקורה באיראן? תראה, הכל יכול להיות כרגע, אבל באיראן, אני מזכירה לך, אין כזו כמות של נפגעים. מה שכאן מדליק לי נורה אדומה בקשר לשאלה אם זה ישראל או לא, זה כמות הנפגעים הגדולה. זה לא מנהגה של ישראל. כלומר, אנחנו לדעתך הולכים עכשיו לאירוע של כנראה תקלה שלהם, אני עוד לא יודעת להגיד מוקדם להאריך, בואו נמתין ונראה, אבל זה יכול להיות הרבה מאוד אפשרויות. אולי להיות תקלה, תאונה שלהם, היו דברים מעולם. או איזושהי פעילות טרור גם, אי אפשר לדעת. פנימית. פנימית. שלהם. כן, אי אפשר לדעת. כך או אחרת, זה לא משנה את הכוננות הגבוהה בגבול הצפון, כן, בלי בוא קשר. בוא נגיד את זה, כן. לא יודע, אני חייב להגיד לא, לכם שאני... לא, אם קשר באחת כמה וכמה. אני מתחיל לתרגל צפע אדום ושריקות של קטיושות. לא של... אוי, שכחתי להגיד לכם. אז אולי נגיד על זה משהו, על טו באב, זה בסדר מבחינתכם? תנסים בינתיים לשפות פרטים. תראו, חברים, טו באב הוא יום מאוד מעניין, הוא בדיוק 7 ימים אחרי 9 באב. בטו באב כנראה היה קורבן העצים בבית המקדש. עכשיו, בטו באב אנחנו הולכים גם בלבן. למה אנחנו הולכים בלבן ורוקדים בקרמים? כי בטו באב כנראה זה החג של הבציר, אני רוצה לספר להם משהו על העולם החקלאי של האיסיים. בסדר? בפסח... היו מביאים, היו חוגגים את הפשלת השעורה. 50 יום בערך אחרי זה אנחנו חוגגים את הפשלת החיטה. זה היהדות הרגילה. מתברר שהאיסיים במגילת המקדש חוגגים עוד 2 ציונים שקשורים להפשלות חקלאיות, שבעיניי זה ניסי, ואני רואה בזה אפילו את יד אלוהים. אם תספרו כ-50 יום אחרי שבועות,
אתם מגיעים לתאריך הבציר של טו באב. שזה... בציר הגפנים. כן, כן. עכשיו, אם תיקחו עוד 50 יום מבציר הגפנים, אתם מגיעים למסיק של הזיתים. 50, 50, 50, כמעט ארבעת הגידולים המרכזיים בחקלאות הארץ ישראלית, כמו אותם 50 יום של הדריכות, של יציאה ממצרים, מגולה, לקבלת תורה בשבועות. עכשיו, אני רוצה להמשיך את, את הדבר תורה הקטן הזה. לא קטן, אבל מעניין. יש שיר נהדר, ימים לבנים, כן? כן. ששר שלמה עידוב. ימים לבנים ארוכים. ימים לבנים ארוכים. משהו כמעט... כמעט בחמה. כמעט בימות החמה. כן. איפה יש לנו עוד יום לבן, חוץ מטו באב? זה יום כיפור. כן. כלומר, התקופה הזאת היא תקופה שבה מלבן ללבן, אנחנו נמצאים בתקופה שבה אנחנו עוברים את העניין של החטא בין אדם לחברו ומתקנים אותה בטו באב, וממשיכים במעלה ההר, במעלה לוח השנה היהודי, לכיוון יום כיפור, ששם אנחנו עושים את התיקון בין אדם למקום. ומילה האחרונה, לפני שאני מוציא לפרסומות לפרנסה, אנחנו נמצאים בשבע שבועות, שבע שבתות של נחמה. מתשעה באב אנחנו סוברים שבע שבועות, שבע שבתות בעולם היהודי, שבהם אנחנו מנחמים את עם ישראל כתוצאה מחורבן הבית. אל תסתכלו כאילו אני משוגע, אבל באמת בעיניי, יש פה באמת סוג של נחמה על גמר השנה, על כך שאין יותר חגים, אנחנו נמצאים כאילו בשארית הבקבוק, אותו בקבוק של יין שאנחנו עכשיו נעשה ממנו, מהבציר את היין הזה, זה השאריות התחתית שבע שבתות האלה, ולכן הקדוש ברוך הוא באמצעות פרשיות נחמה נפלאות שהן בעיניי פסגת השירה העולמית, אלוקים מנחם את עם ישראל במעלה ההר, במעלה השנה החדשה שביהדות היא שוב מסובבת כמו הגלגל במעשה המרכבה, ואני יכול להמשיך מפה עוד, אבל אני לא אעלה פה את כל הציבור שמסתכל עליי קצת בצורה מוזרה. אנחנו נצא לפרנסה, ואנחנו מיד נחזור להמשך שיחה על ביירות וקורונה, וארי שביט המצוין יהיה פה, אל תלכו לשום מקום. טוב לכם, חזרתם לנו כאן ללב תל אביב, לכיכר התזמורת ליד היכל התרבות, בשעה שבביירות פיצוצים היסטוריים שעולים לשמיים, עם כנראה הרבה מאוד נפגעים. ערב טוב, ארי שביט. ערב מבורך. תשמע, אתה ותיק במלוכה, כמו ששרים אצלנו לפעמים בבתי כנסת. בוא תגיד לי, שאתה שומע כזה פיצוץ, מה זה עושה לך? איזה אסוציאציה זה מכניס לך? כמובן, קודם כל, אני לא יודע, ואם הייתי יודע, לא הייתי אומר דבר. אני אומר דבר כזה, אני זוכר כמה וכמה ערבים מהסוג הזה. זה יכול להיות, ואני מאוד מקווה שזה יהיה שום דבר, זאת אומרת, זה אסון טכנולוגי, אסון אנושי שלא קשור אלינו, וישכח. אני אומר לך משפט אחד שלא קשור לאירוע של... תגיד לי משפט, כי אני רוצה, הילד שקד נמצאת איתנו באולפן, ונחזור אליך. במשפט אחד, ורן קודם ציטט אותי בעדרי, ואני עומד מאחורי זה. אותי קצת מדהים, אני מאוד נץ בעניין האיראני ובעניין של חיזבאללה. אני רוצה שכל הצנטריפוגות ייעלמו, אני מאוד מודאג מחיזבאללה 15 שנים. אתה אומר, maybe one too much. אבל אני חושש בחודשים האחרונים במצב של מתיחת החבל יתר על המידה. היו לנו מצבים כאלו בעבר, היה ב-1970. תכף נחזור לזה, כי הילד שקד מחכה לנו. הילד שקד, ערב טוב. ערב טוב. מחר פסקת ההתגברות, את מביאה את הצעת חוק לכנסת, בואי תפרטי לנו על מה מדובר. הצעת החוק אומרת שבמקרה, במידה ובגץ פוסל חקיקה של הכנסת, אם יש 61 חברי כנסת, ניתן לחוקק מחדש את החוק ל-4 או 5 שנים, תלוי בגרסה. מי שהכניס את פסקת ההתגברות בזמנו לספר החוקים, היה יצחק רבין זיכרונו לברכה, שרצה ל... נכון, הוא עשה את זה עם שס נדמה לי, עם יבוא בשר. נכון, הוא עשה את זה כדי להשאיר את שס בקואליציה, כדי להעביר את הסכם אוסלו. למרות שהייתה אז התנגדות, הוא הכניס את מרץ לחדר ואמר להם והעביר להם שבשביל הסכם אוסלו הם צריכים לשלם פסקת ההתגברות. היום יש קולות חזקים מאוד מהשמאל ומערכת המשפט שמאוד מתנגדים לזה, אבל צריך לזכור מי הכניס את זה לספר החוקים. ואני אומרת שסך הכל זה יוצר איזון נכון. זה יוצר איזה סוג של דיאלוג בין בית המשפט לבין הכנסת, שבאמת בדיאלוג הזה הכנסת יכולה להגיד את המילה האחרונה. אם לדוגמה הייתה פסקת התגברות... איילת, תסבירי לנו, תסבירי לי באמת, למה יש התנגדות בימין לזה? למה הליכוד מתנגד? הליכוד מתנגד כי הוא מחויב להסכם קואליציוני עם כחול לבן, וגם החרדים.
אבל בעוד שכחול לבן... זה מופיע בהסכם הקואליציוני? לא, זה לא מופיע, אבל אתה יודע, יש הסכמות. בעוד שכחול לבן הפרו את ההסכם הקואליציוני והצביעו בעד חוק טיפולי המרה, שהיה בציפור פגע בציפור נפשם של החרדים, ושום דבר לא קרה. משום מה, גם הליכוד וגם מפלגות החרדיות מפחדות לעשות את אותו דבר לכחול לבן. ואני אומרת, תהיו מחר אמיצים, בואו נעביר את זה, זו הזדמנות היסטורית. אני חשבתי שזה פעם ראשונה שיש בכנסת ה-23 רוב לפסקת ההתגברות. בכנסת ה-20, כשהייתי שרת משפטים, לא היה לזה רוב. סיעת כולנו התנגדה, אני הפצתי תזכיר, ישבתי עם חברי הסיעה, ולא הצלחתי להביא אותם להסכים להצביע על זה. אבל אני מצפה מהליכוד ומחברי הכנסת החרדים, שמדברים על זה כל כך הרבה שנים, שאם יש לנו בכנסת הזו הזדמנות ויש 61 אצבעות, 61 ח"כים שתומכים בזה, אז שיצביעו, השמיים לא ייפלו. אז אם הזכרת את השמיים, רציתי לדבר איתך לגבי השמיים הפתוחים ולשמוע את עמדתך. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. מחר יש ישיבה של קבינט הקורונה על נושא פתיחת השמיים. כל הנושא של פתיחת השמיים זה עוד דוגמה איך הממשלה הכושלת הזו מכשילה ומאמיסה בעיות על גבם של העסקים. את לא מגזימה קצת, הילד? לא, לא. הילד לא צריך להיזהר? לא, אני רוצה רגע להסביר. בכל העולם כמעט פתחו את השמיים. יש מעבדות עם בדיקות קורונה שמקבלים תשובה תוך 3 שעות בגרמניה, בפריז, בלונדון, בארצות הברית, בווינה. מה קרה רק בישראל אי אפשר? עכשיו תהיה איתי דקה. אני רוצה להסביר לך מתווה פתיחת שמיים הגיוני. כל מי שטס מישראל צריך לעשות בדיקת קורונה מ-48 שעות האחרונות להראות שהוא לא חולה. כל מי שחוזר עושה בדיקה גם בארץ המוצא, בדיקה אחת, וגם בשדה התעופה איכשהו נוחת, מקבל תשובה תוך 2-3 שעות. זה אפשרי, זה ישים. למה הם לא עושים את זה? למה? סתם... הילד, כי... ב... כן. כי קצת, אולי כי יש דאגה מכך שמספר הנדבקים עולה בהתמדה. רן רזניק נמצא פה לידי, אם הוא היה שומע אותך, לדעתי עכשיו הוא היה פה קופץ לבריכה. אז שיקפוץ. היא רוצה לפתוח את השמיים. תראה, שיקפוץ, שיקפוץ לבריכה, תקשיבי רגע. הילד שקד אומר לך לקפוץ, רגע, כן. הילד הוא קופץ. משרד הבריאות התנגד בזמנו... היא לא הצטרפה לקאט של פרופסור לאס, נכון? לא, לא, לא צריך להגזים. משרד הבריאות התנגד בזמנו לעשות בדיקות. משרד הבריאות לא הקים מערך חקירות אפידמיולוגיות. בנט פרסם תוכנית לפני 4 חודשים, לכולם היה ברור שהיא תוכנית נכונה. אחרי 4 חודשים בא פרופסור גמזו, פרסם בדיוק את אותה תוכנית. צריך לעשות בדיקות, בדיקות ועוד בדיקות. אם יהיה מספיק... הילד, ארי שביט נמצא פה לידי, הוא לוחש לי באוזן שכשרואים את ראש הממשלה הולך לקנות פלאפל או שווארמה, זה אומר שיש ריח של בחירות. מה את אומרת? אני אומרת שלערכתי, או גנץ יתקפל, או נתניהו יתקפל. אחד משניהם יתקפל, זו דעתי. אבל אתה יודע, בפוליטיקה קשה לנבא את העתיד. בינתיים גנץ לא יתקפל, זה די מדהים. עוד מעט כבר אין זמן לעשות תקציב חד שנתי, כי השנה נגמרת, היא נאספת עם אבותיה. נכון, האמת שזה די חוסר אחריות, שלא נאמר חוסר אחריות משווע, לא להעביר תקציב בשנת 2020. אנחנו נמצאים במשבר הבריאותי, הכלכלי והפוליטי, המשברים הקשים ביותר כן, של אדם מדינת ישראל. כן, אילת, אנחנו שומעים אותך. אני אומרת שאנחנו נמצאים במשבר הכלכלי... חייב להגיד שאילת נעלמה לי. נעלמה? למה נעלמה? אילת נעלמה לי מהשידור, מישהו שומע? אני מדברת, אתה לא שומע? אנחנו נמצאים במשבר הכלכלי והבריאותי מהקשים שידענו, ולא יכול להיות שבשנה כזו לא מעבירים תקציב. אתה רוצה לנסות לעזור לי פה? טוב, תשמע, אני מבינה שיש בעיות בשידור, אז חשוב לי להגיד שני דברים. ראשית, חשוב לי להגיד שני דברים. ראשית, זה לא גזירת גורל שאנחנו נמצאים במצב כזה קשה מבחינת הקורונה. יש, אפשר לפתור את זה אם רוצים בצורה... אפשר לפתור את זה בצורה נחושה, עם מערך בדיקות נכון, עם מערך חקירות נכון. זה לא גזרה משמיים. איילת, הנקודה שלך מובנת בנושא הזה, רק שאלה אחרונה, מה דעתך על המיצגים
של המפגינים בבלפור. מה, לא שמעתי אותך מתבטאת על זה. הם בהחלט חסרי טעם בלשון עדינה. אני בכלל חושבת שצריך להרגיע את השיח. אני שומע אותו. יש הסתה קשה, הסתה קשה מאוד נגד ראש הממשלה. זה חייב להיפסק ולהיפסק מיד. אני חושבת שבאמת, הסתה כמו שאנחנו שומעים נגדו, זה דבר שצריך להיעלם, להיעלם מהלקסיקון, ואני באמת קוראת לאנשים שם, בואו תירגעו. איילת שקד, שיהיה לך בהצלחה מחר עם פסקת ההתגברות שהימין כל כך מחכה לה. כל כך מחכה, אבל משום מה לא רוצה לשתף פעולה. תודה רבה. גם אם יתמהמה בו יבוא. טוב, תודה רבה לך. ארי, סליחה שקטעתי אותך. התחלנו לדבר על ההפצצה בבירות, ואמרת לי שזה מזכיר לך, אני רוצה להמשיך כן, שם. כן, אבל אני אחר כך ארצה גם להתייחס לשיחה שהייתה לך עכשיו. אז בוא תתייחס, בבקשה. שמע, אתה במצב רוח טוב וזה סבבה, אנחנו בט"ו באב. עכשיו בדיוק ט"ו באב נכנס. אני כן. אומר לך, אנחנו כולנו שטויים. שטויים? שטויים. פשוט שטויים. אולי לכבוד יום הבציר ט"ו באב? למה? לא מבינים מה הולך פה. אנחנו במלחמה. עכשיו, מה מתעתע במלחמה הזו? שהיא מלחמה בעצימות נמוכה. ולכן אנחנו, את כל המנגנונים הבריאים שיש לנו בזמן מלחמה, של להתגייס, להתאחד, לתפקד ולהביס את האויב, המנגנונים האלה לא פועלים. מי האויב? השיחה עכשיו שניהלת, ואין לי שום טענות לילד שקד, ספציפי, כן. אני לדעתי עם כל 100 חברי כנסת אחר שלנו. מה זה? גם פסקת התגברות מימין, גם אני לא יודע מה משמאל, גם לפתוח... אתה רואה מה קורה בבלפור, אורי? לא, רגע, מיד אני אגיד לך, אני אומר לך, אני לא נכנס עכשיו לוויכוח פסקת, כן, כן, כן. ויכוח אם עכשיו היית מביא את ניצן הורוביץ או מישהו אחר אומר לך אותו. מנהלים חיים כאילו שאין מלחמה בעולם. כאילו ש... עכשיו תשמע, זו מלחמה לחיים ולמוות. היא פשוט, אין גביעות ברחובות, אבל זה המשמעות של הקורונה הבריאותית והקורונה הכלכלית, זה אירוע שהוא מהגדולות במלחמות ישראל. ואנחנו מתנהגים כמו חבורת ילדים שוטים ושטויים. כמעט כולנו. רגע, ארי, אני לא מבין, אתה מתכוון, אמרת המגפה הבריאותית ואמרת הכלכלית. הכרית, לגמרי. לא, אבל חשבתי שאתה מתכוון שיש מלחמה. לא, רגע, ועכשיו לא, ועכשיו... רק היא בלי הזקות אולי. אז תחשוב, לא, אני עכשיו דיברתי על הקורונה, אבל עכשיו תחשוב, אתה צירוף עוד, אנחנו בסערה מושלמת. זה מה שהקורונה יצא. מה הקורונה יצא? אולי פינקו אותנו, אולי פינקו אותנו, ארי. רגע, עכשיו, אתה שאלת, ילדת מחשבות פילוסופיות נחמדות. נכון, כן. אז בוא אני אגיד לך, אני איתך שברמה הדתית, הרוחנית, יש משהו מאוד, באנגלית אומרים humbling, יש משהו... צניעות. צניעות שהוא מאוד יפה. נכון, נכון. טרגי, אבל הוא יפה. אבל, קורונה בודקת את העמידות והחוסן של כל אחד מאיתנו, כיחידים, כמשפחות, כעסקים, חברות, תרגונים וכאומות. אנחנו, אם אני אצטט את ראש הממשלה, שאני מאוד הערכתי את הצורה שהוא ניהל את ההתחלה של המשבר, מה הוא השווה אותו? הוא אמר, אנחנו מהטובים בעולם, כי אנחנו היינו בריאים, היינו חזקים, היינו נכוחים. ואז הוא השווה אותנו לאוסטריה ולדנמרק, כל כמה אנחנו יותר טובים. עכשיו אנחנו בתחתית הליגה. אבל עדיין מספר המתים הכי נמוך. רגע, מספר המתים, אבל קודם כל מספר המתים מחמיר מאוד, ואנחנו לא מדברים על זה. מספר המתים מחמיר. אבל שוב, אני לא רוצה לקחת את זה לאלרמיזם קורונה, אני לא רוצה, אני אומר לך, יש לנו מבחן שמולו היינו צריכים להתאחד, להשעות את כל חילוקי הדעות הגדולים לחצי שנה, שנה. למה אנחנו לא מתאחדים? ארי, אתה צודק. למה אנחנו לא מתאחדים? עכשיו, בוא נגיד לך, הערב הזה, אני אומר, אתה מדבר על ט"ו באב, אני תשעה באב לא יוצא לי מהראש. לא יוצא לי מהראש, שזו המחלה המוכרת. תשמע, מה קרה פה? הקורונה תפסה אותנו עם מחלת רקע איומה. אני קורא לה ביביזיס. כולנו עסוקים באובססיביות בלאהוב את ביבי או לשנוא את ביבי, לרדוף את ביבי או להריץ את ביבי. יש מדינה, יש אתגרים, יש דברים, ביבי מאוד חשוב, הוויכוח חשוב, אבל אי אפשר, אנחנו נהיינו מטומטמים. אני אומר לך, עם חכם נהיה עם מטומטם. אנחנו פשוט, הביביזיס טמטם אותנו. עכשיו, אני כתבתי על זה כבר לפני חצי שנה. באה קורונה, והוכיחה שזה המציאות, זה התכלס. אנחנו לא מסוגל... גם את הקורונה לא מוכנים. עכשיו, למה נראה, כי אתה רוצה במשפט למה נכשלנו בקורונה? בגלל שלשלטון יש שיקול אחד יותר חשוב מהמלחמה בקורונה, וזה שימור השלטון. זה כל שלטונרי, צריך להיות כנים. רגע, ולאופוזיציה יש שיקול אחד יותר חשוב מהקורונה, וזה החלפת השלטון. אני מאשים את שני הצדדים בדיוק באותה צורה. אף אחד לא קם והתעלה ואמר, המדינה קודם, ישראל תחילה. רגע, ארי, שנייה, סליחה, אנחנו רוצים לברייק, אחרי היינו חייבים לפני זה, אנחנו חוזרים לארי שביט, פרנסה, שתי דקות, ואנחנו תכף תהיו איתנו.
אהבנו, אנחנו כאן בלב תל אביב, ליד היכל התרבות, לילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום, את פורצת לנו בשידור תוך כדי סירה עם ארי שביט, והעדכון שלך אומר ש... אני מבינה שישראל היא לא זו שעומדת מאחורי הפיצוץ בלבנון, זה גם לא הגיוני שישראל תעשה משהו כזה לאור יום עם כל כך הרבה נפגעים, זו לא ישראל. זו לא ישראל? לא ישראל. הנחת רווחה? כן. אבל הם חטפו פגיעה? כן. ברכת הטוב והמטיב. לילך שובל, תודה רבה לך. סליחה, כן חברים, אבל אצלנו ביהדות, כשאוהבים של ישראל נפגעים, קצת מרוצים. אני מצטער, אני יודע שם זה לא פוליטיקלי קורקט. חבר'ה, אתם מכירים, אנחנו אחרי זה נשמח. ארי, בוא נחזור אליך. רצית לדבר על הסיום? בוא אני אגיד לך מה אני חושב שמה אני רוצה, יש לנו בעצם, מה הביטוי שזה עכשיו? יש לנו בעצם את הבעיה, אני רוצה לעשות הבחנה מאוד חדה בין המחאה לבין ההסתה. כי בעצם בגדול, מה שאנחנו צריכים לכם עכשיו, אני הייתי אומר ככה, סיסמה לערב, לא לאלימות, לא להסתה, לא לאלימות. ארי, אפשר לשאול אותך שאלה קשה? כן. למה אין גינוי בשמאל לאלימות? רגע, אז בואו רגע. למה? רגע, בואו נתחיל. קודם כל נתחיל עם הימין, שהיה שבוע שהיה קשה מאוד של האלימות של הימין, ואני מקווה שכל האנשים האגונים ורציניים בימין גינו את זה. אנחנו מגנים כל אלימות, אני נגד אלימות, אני גם מגנה מי שקורא את זה. עכשיו בואו אני אגיד לך ככה. מאוד מטריד. יש דבר אחד שממש מטלטל אותי. הוציא נתניהו תומכה ואת הסרטון הזה ואת הדברים האלה, זה על רשימת ההתבטאויות המאוד מאוד חמורות, שחלקן ממש קריאה לרצח. לזרוק בקבוקי תבערה לבלפור, שיאיר יתייתם, החבל. ראית את הסרטון שרוצים אחרי אבישה בן חיים? אני אומר, לא, אבל אני מדבר עכשיו על רצח. הארדקור, אוקיי. תשמע, לא יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה ישאיר את הדבר הזה ככה. יש שתי אפשרויות. או אם יש שם דברים שהם לא מדויקים או הם פייק, צריך לחשוף אותם ולגנות אותם ולטפל בהם. אם זה אמת, כל ביטוי כזה, ארי, אבל אתה בורח ליועמ"ש, אני רוצה לשאול אותך באמת, אתה איש הגון, למה בשמאל קשה לאנשים להגיד, זה רצח רבין? מה העניין? למה בשמאל קשה? אני אומר לך, עליתי עם אלדד יניב לשידור, עליתי עם עוד אנשים בשמאל, אני אומר להם, אני מגנה כל אלימות, אני מגנה את האלימות של הימין, מה שאתם רוצים, תגידו שאתם מגנים את האלימות, לא מוכנים להגיד. אני לא ראיתי כזה דבר. תגידי, תראה לי אירועים של אלימות. אני מדבר איתך עכשיו על האירועי ההסתה. ירקו על דינה דיין בגלל שאישה דתייה. אני כתבתי על זה וגיניתי. לא, אתה ארי, אני לא מצפה ממך, אני אשאל אותך, אני מנסה, אני לא קורא אותך כפרשן. למה הם לא מדברים על זה? אבל אני רוצה ללכת לבין. קודם כל, יש, כי הבעיה היותר האלימות הזו, כמו האלימות בימין, היא יותר של שוליים. יותר מטריד אותי. שיח אלים, ואני רוצה להבחין בין שתי רמות. יש רמה שהיא לא מקובלת עליי, של דיבור על רודן, דיבור על בוגד, דיבור על שאושסקו. זה מילים הורגות. באנו לפנות אותך מבלפור. זה ביטוי, רגע, לא. לפנות אותך מבלפור זה לגיטימי, זה הבדל. יש הבדל, לא, זה הבדל. יש הבדל בפינוי דמוקרטי לבין מילים שהמשמעות של שאושסקו רצחו. שעושים מצור על בלפור, הרי למה מתכוונים? רגע, זה, לעומת זה, אז זה, אבל החמור ביותר, האמירות האלו, הקריאות המפורשות, לערוף את הראש, לרצוח, זה חייבים לבאר את זה ולנקות את זה לחלוטין. מן הצד השני, אני רוצה להגיד לך, ואני מציע לראש הממשלה עצמו ולאנשי הימין, לא להתייחס למחאה הזו, כאילו זה איזה חבורת מטורפים שמומנים על ידי ארגונים זרים. ארי, אתה רואה את התמונות? רגע. אנחנו מזועזעים את זה, שתדע, אמיתי. אני אומר לך, עולים, בוא נדבר לך אנשים, אני מכיר כל כך הרבה אנשים שעולים עכשיו על הגשרים, ערב-ערב, במוצאי שבתות. אני אומר לך, צריך להבין גם את המצוקה שלהם. לא צריך להצדיק כל חלילה מעשי אלימות, ולא את ביותר. אבל יש פה מחאה אמיתית, כאב. תשמע, אנשי הימין סבלו מרדיפה והדרה והשתקה כל כך בשנים. גם אנשי השמאל בעשור האחרון הרגישו שזורקים אותם, שמבזים אותם. אנשים המבוגרים הרגישו שאת כל העבודה שהם עשו למען המדינה זרקו. הצעירים מרגישים שהמדינה לא מפקירה אותם. צריך לכבד את הכאב, לגנות את האלימות וההסתה, וליצור פה שיח חדש, כי אנחנו בסחרור, אני אומר לך, אני עדיין תשעה באב יש לי בראש, אנחנו בסחרור מאוד מסוכן. רגע, לא, אנחנו חייבים לסיים. אתה רוצה להגיד משהו? כן. אני מסכים כל מילה שלך. לשאול אותך מה הילד שקד אמרה על הקורונה. היא אמרה שאנחנו מגזימים, שאפשר לעשות שמיים פתוחים, כי מלא מדינות פתחו. טוב, היא טועה ומטעה, זה כבר אמרתי. אני מוכן גם לקפוץ למים וחזרה, ואני באמת מקווה שהיא לא הצטרפה לקאט מכחישי הקורונה. לא, אל תגזים. לא, אני מעריך אותה מאוד, אני לא אומר משהו לגדר. אבל זה חוזר לעניין, ממשיכים בפוליטיקה של יומיום, במצב שבכל המובנים, בכל העולם... בין עם אופוזיציה או בין עם הממשלה. חבר'ה, אלל ביטון רוזן מחכה לנו ליד בית ראש הממשלה. ארי שביט, כרגיל היה לא נגרב. תמשיך בדברים החשובים שלך. אלל, עדכון שלך, מה קורה איתנו? כן, כן, שלום שמעון. הלל? אז אנחנו נמצאים כאן, אתם שומעים אותי?
כן, שומעים, שומעים. כן, אז אנחנו נמצאים כאן מחוץ לבית ראש הממשלה בעוד ערב של מחאות מצד אחד של מפגיני השמאל, חלקם השמאל הקיצוני, ומצד שני תמיכה אמנם מצומצמת בראש הממשלה, אבל גם היא קיימת. אנחנו מדברים עם תומכי ראש הממשלה שאומרים לנו שהמשטרה ביקשה מהם. אני לא שומע. אנחנו שומעים אותך, תמשיך אלון. כן, כן, שומעים אותך, תמשיך לדבר, שומעים אותך. אנחנו שומעים כרגע מתומכי ראש הממשלה, אנחנו שומעים מהם שהמשטרה ביקשה מהם בעצם להתרחק מהמקום הרגיל שלהם ממעל התמיכה, ממש שסמוך לכניסה לרחוב בלפור, משום שיש פשוט חשש לדעתם, ככה השוטרים אומרים להם, על פי הדיווח שלהם, שמה מפגיני השמאל יפגעו בהם. ויתרה מכך, אם אפשר לראות, ממש כאן מאחורינו, יש עדיין את אותם ריקודים ומופעי תרבות שאותם מפגינים עושים כאן מדי ערב. כמובן, חלקם לא עוטים מסכות ולא נשמעים להנחיות, נמצאים קרוב וצפוף. אנחנו כמובן נמשיך ונדווח לכם גם במהדורה המרכזית וגם כמובן בכל העת בחדשות 20 בדיגיטל. שימון, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך מיד ביתו של ראש הממשלה בירושלים. אנחנו יוצאים לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. אנחנו נמשיך לדווח לכם מה קורה בביירות. להתראות. חסרתם עלינו בלב תל אביב, כאשר בביירות עדיין ממשיך להתאמר העשן ואוספים את הפצועים. ערב טוב ליהודה זפרני, מומחה לתעופה. תיירות ותעופה. עכשיו צריך להגיד, כן, לא שמעו כלום, כי אתה בלי מיקרופון. צריך להגיד שיהודה זפרני. בתיירות של מועדון הוד צרכנות. צריך להגיד שכשישבת פה, הבאת פה יציאה. אמרת משהו לגבי ביירות. תגיד אותה. כן. היציאה היא מאוד מאוד פשוטה. מחר אמור לנאום נסראללה, ולדעתי זה איזשהו סימן למחר. מה, אתה אומר שישראל עשתה לו סימן יום לפני הנאום שלו? אני רק משער כמו רוב הפרשנים בארץ. אתה קונספירטור? אתה קונספירטור? הלוואי שזה יעזור לתחום התיירות, אתה יודע. אז בוא נדבר באמת על תחום התיירות. מה אתה... תשמע, יש פה שתי גישות בעצם, ורן פה, אתה רואה איך הוא נדרך. כן. איילת שקד אומרת, צריך לפתוח את השמיים. מלא מדינות עשו את זה. רן רזניק אומר, חוסר אחריות. איפה אתה? תראה, קודם כל אני, עם כלל עובדי התיירות, אני בתיירות מעל 30 שנה, אנחנו מדברים על עשרות אלפי משפחות שכרגע נמצאות בבית. כן, הממשלה נתנה פתרון לגבי הדמי האבטלה והחלט, וידאגו לחברות וכו' וכו'. בימים האחרונים כבר פשטו את הרגל כמה חברות תיירות, גם חברות תעופה, אבל הממשלה בעניין הזה חייבת ללכת למתווה. עכשיו, אנחנו צריכים להבין, היינו מדינה ירוקה, נקבע... תראה, יש פה בעיה כלכלית. היינו מדינה ירוקה והפכנו להיות אדומה. היינו מדינה ירוקה, קבענו מתווה ל-15 ליוני, עברנו ל-1 ליולי, עברנו ל-1 לאוגוסט, עכשיו מדברים על ה-16 לאוגוסט. 16 לאוגוסט ואולי אחרי זה... מה אמור לקרות ב-16 לאוגוסט? ב-16 לאוגוסט אמור בעצם להתחיל בעצם את המתווה שאומר שאנחנו נוכל לצאת למדינות הירוקות. כרגע מדובר על 10 מדינות בערך. אוסטריה, יוון, קפריסין ועוד. העובדים בענף התיירות, וענף התיירות בכלל, תקשיבו, הוא מכניס מעל 25 מיליארד שקלים בשנה, מעל 9 מיליון יציאות של ישראלים. אתה מדבר ביזנס, הוא מדבר איתך על רפואה. לא, חכה, חכה, חכה. אני עונה לו כל הזמן. חכה, מעל 140 חברות תעופה כבר טסות. עשרות מדינות כבר פתחו את השערים. יהודה רגע. עם מתווה נכון, אפשר לפתוח בשערים. 140, רן, תענה על זה. 140 חברות תעופה כבר טסות, אומר לך. אוקיי. הוא אומר לך גם שיש בעיה כלכלית, יש פה גם אנשים, יש פה בני אדם. מה אתה עונה? שתי תשובות. אחד, אנחנו לא במצב לעשות את זה, וגם אני לא חושב שזה יקרה, ואני אגיד לך יותר מזה, אני גם לא חושב שיהיו מסות של ישראלים שיסו לחול אם יעשו את זה. תסביר למה לא. זו הטעות. לא, אני אסביר לך למה לא יהיו מסות. מפני שאני חושב שאנשים יחששו, ובצדק, ישראל עוד לא ממהרת לבטל את החובת בידוד חזרה. אנשים לא יסו לארבעה ימים לאוסטריה, לוינה, ויחזורים שבועיים בידוד. 16 באוגוסט בכלל, זה שבועיים לפני פתיחת שנת לימודים. אנשים הרי כבר אני לא יודעת כמה הם הספיקו לנסוע לחול, ואני שואל אותך, וזה לא תשובה למה שאתה אומר, אבל מה אם לעודד הרבה יותר, זו תשובה חלקית, מאוד חלקית,
לעודד הרבה יותר את התיירות פנים. תראה, מתחילתו של... שמעתי היום שיש עלייה בתיירות לשטחים. לא, לשומרון קוראים לזה. ליישובים ביהודה ושומרון. נכון, לארץ אבות, לארץ אבות. נכון, נכון. מתחילת המשבר... מתחילת המשבר, אני דוחף ומקדם את בתי המלון, את מנהלי בתי המלון, בישראל. לפתוח ולפתוח ולפתוח, וברוך השם, הנה אנחנו בבימה, אז מעל 350 בתי מלון, מתוך ה-430 כבר נפתחו. רובם נפתחו, כלומר, אנחנו כרגע בתפוסה, יש מלונות שהם בתפוסה מלאה באוגוסט, אין בעיה עם זה. הבעיה שתיירות הפנים היא חלק קטן מאוד מהתיירות. יש לנו את התיירות הנכנסת, שמכניסה עשרות מיליארדי שקלים, 4.5 מיליון תיירים. היום בבוקר עשיתי סקר, עוד לפני שידעתי שאני מגיע לפה, עשיתי סקר בקרב עמיתי מועדון הצרכנות של הוט. מתי אתה מעדיף שיפתחו את השמיים הפתוחים? 16 לאוגוסט או חגי תשרי? העם שלנו חלוק, אבל כולם רוצים את פתיחת אבל השמיים. אבל אומר לך רסדיק, יכול להיות, רגע, יהודה, ידע, עצור שנייה. עם בדיקות, עם בדיקות, עם מתווה בריאותי. אפשר להשחיל שאלה? אומר לך רסדיק, יש מצב שזה יהיה כמו מסעדות, אנשים פתחו מוקדם מדי. אתה פותח ואתה תפסיד עוד יותר. ולא באו. אני אגלה לך סוד? נו, נראה, תנסה. הנה, בבקשה. תנסה. אתה יודע שיש כבר עשרות חברות תעופה שטסות לישראל הלוך ושוב כל יום? נכון. יונייטד, דלטה, בריטיש איירווייז, ריינר. כל יום טסות. יפה. הטיסות, 20-30% תפוסה. נו, הנה התשובה. כלכלי? כלכלי? בוודאי שלא, עדיין לא, אבל הם חייבים... הוא צודק. אבל חייבים לפתוח. זה קשה לי לומר את זה. מתי זה... שנייה, עוד שנייה. מתי זה יהיה פתוח? כשיהיה מתווה שיגיד לנו ליוון, תוכל לנסוע לוויקנד ולחזור בלי בידוד. עכשיו, אפשר לעשות את זה. אבל זה לא קורה עוד. זה לא קורה. בעולם זה קורה. באירופה זה קורה. אבל ישראל... היום במצב מפגר אחרי רוב מדינות העולם המערבי. אבל אתה צודק. לכן חשוב המתווה להגיד לנו, עוד שבועיים יתחילו הבדיקות בשדה התעופה, אוקיי? אנשים יוכלו להיכנס למדינה ירוקה, נניח סיכמנו עם יוון, רודוס, סנטוריני, קפריסין, שאתה יכול לנסוע לשלושה ימים ושבוע, ולחזור בלי בידוד, אתה מתחיל את התעופה. יש לי עוד תלונה. חברים, חייבים לראות אופק. אם אתה במועדון לקוחות. הוט. הוט. או צרכנות, לא טלוויזיה. כן, כן, כן. שאלה אחרונה, כי אני רוצה להכניס את המון האחרון שלנו. רציתי לנסוע באוגוסט לשלושה לילות בישראל. ישראל, לא ברודוס. והמחירים גבוהים ביותר, לא הרבה, כמעט כמו לפני הקורונה. אני יכול להגיד לך... ריקלין, אתה שומע? כמעט כמו לפני הקורונה. מה, לא היית מצפה שהם יורידו מחירים? אתה לא מכיר אותם? הם רוצים לעשות כסף. נכון, קופה. הורידו. הורידו. לא. אנחנו כרגע, עובדתית, עזוב. בוא'נה, ספרה לי, ברגע שאמרת שהפצצו לפני נסראללה, הבנתי שאתה שואל רציני. אנחנו בבתי המלון בישראל הורידו את המחירים ב-30% משנה שעברה. לא. זה העובדות, מה אני אעשה? זה לא עובדה? אין מה לעשות. בוא נבדוק, בוא נבדוק את זה. יהודה ספרני, חבר'ה, יש לנו עוד מרואיין, יהודה ספרני, אתה לא פרייר, אבל שיהיה לכם בהצלחה. אתה אומר, עשינו את הפיצוץ. אני מקווה שנמצא את האיזון, כן. אני מקווה שנמצא את האיזון הנכון בין הצורך הכלכלי לבין הצורך הרבה. אמן, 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 כי הכי חשוב זה העובדים ועובדי התיירות. תודה רבה, בבקשה. תודה. בואו נחליף מרואיינים, הנה מירון, תיתן לו. אנחנו מרואיינים עכשיו את מירון איזקסון. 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 שהוציא ספר חדש שנקרא... הפעם לא שירה, הפעם... סופר, הסופר והמשורר. כן. הראת המשורר. אתה מדי פעם מפרסם שירים. נכון. שאני קורא אותם, ויש לך שירים נהדרים. תודה רבה. שיש תמוה, כאילו, זה מצחיק שאני הצעיר אגיד לך, אבל אתה מאוד מוכשר. תודה. כי יש לך באמת שירים שהכיף לקרוא אותם. תודה. בדרך כלל, לא תמיד אני מבין. צריך להגיד, אני דווקא רוצה לפתוח לפני הספר. בבקשה. למיטב זיכרוני, אתה היית מקורב להצג. אני זכיתי שהוא באמת יצא מגידו לעודד אותי בשירתי, ושלח אותי עם שירים ראשונים למעריב. איזה איש הוא היה בשני מילים? ועד היום אני בקשר עצום עם אלמנתו אליזה, שגם משורת. שגם משורת. כן, אליזה טורמלכה. כן. תראה, אני הכרתי אותו כשהייתי בגימנסיה, יותר נכון עוד בצבא. זה היה בשבילי אחד האתגרים, אחד המפגשים המכוננים בחיי. אני אתן לך רק דוגמה. בסוף ימיו, לפי בקשת אליזה, כשהוא כבר שכב לא במטבו, הלכתי לעזור לו להניח תפילין. ואליזה אז אמרה לי, תראה מה זה. הוא מצטט שורות מהשירים שלו, אבל הוא לא יודע, הוא לא מסוגל לדבר איתי על עיני דיומה. זאת אומרת כן. שהשירים היו עמוקים בתודעה שלו. הוא הניח תפילין כל יום? כן. כן. הוא לא היה אדם שהלך עם כיפה. אבל בעשרות שנים האחרונות הוא התקרב למסורת, ספר הזוהר היה מונח אצלו... כל התפיסה שלו, יש לו שיר אדיר אחרי שהוא בא ארצה והוא מבקש סליחה מאחי
יהודי הפאות, שבחוץ לארץ צחקנו מכם, לעגנו להם, לעגנו לכם, איפה אתם ואיפה ברמס ובטהובן. כשאתה מדבר על זוהר, האם יכול להיות שהוא רצה, הוא נסוג טיפה מהיהדות האורתודוקסית הרגילה, ועניין אותו יותר מיסטיקה? לא, אני חושב שמהעיסוק באדם הכללי בתחילת שירתו, הוא הלך והתקרב לאדם היהודי, לשיבת ציון, למלכות ישראל. שאלה אחרונה בנושא הצג לפני שבועים לספר, אם הוא היה חי היום, מה? ראשית, אני חושב, הוא היה אדם לא קל. הוא היה אדם קשה לעצמו ולאלה סובביו. הוא היה מלא ביקורת. זה נביאים הם כאלה. למרות שהוא היה, כן, הרי אליזה מספרת שכשאחרי ששת הימים לקחו אותה מיד לכותל, והוא רצה לגשת שם לאיזה מקום, החייל אמר לו זוז. הוא אמר לה, אליזה, בואי הביתה, הר הבית לא בידינו. וואו. ככה. מיד, בתום ששת הימים. ענית. טוב, בוא נדבר, בוא נדבר עליך. אתה אדם, בוא נגיד, לא בגיל של רזניק, אבל ממשיך לת... כן. נראה לי. אולי. אני ביניכם, זה הולך, אתה, אני והוא. בלי גילים. אני בטוח שאני הכי מבוגר כאן. כן, בבקשה. יכול להיות, אנחנו לא בטוחים. אוקיי. אני עדיין רץ כמעט כל בוקר 10-12 קילומטר. באמת? בוקר רצתי 11. אנחנו עוד פחות בטוחים. בוקר רצתי על החוף 11. איפה אתה גר? בהרצליה, ואני רץ על החוף או על הטיילת שם. אז אנחנו עוד פחות בטוחים. על מה הספר החדש שלך? הספר הזה, הערת משורר, מקבץ הסתכלות שלי על התורה, על כל פרשיות התורה כמשורר. אני לא תלמיד חכם. אתה הבאת לי את זה? כן. אני בוגר גימנסיה הרצליה, ואני כותב שירה. לא כתבת הקדשה, לא יפה. אני מגיל 12 כותב שירים, והתקרבתי ליהדות דרך המקורות. אני חושב שהפלא היהודי הגדול ביותר הוא הנגיעה האלוהית בתורה. אני במפורש מרגיש אותה לא כמעשה אנוש. דווקא בתורה, כי אתה יודע שהרבה פעמים יש אנשים שמתקרבים למעשה האלוהית דרך הנביאים. כן, אני מרגיש זה בתורה. מנחם בן, שנפטר לו מזמן, כן, כן. דיבר על כך שזה השירה, נדמה לי משלמה המלך שלמה אני ארצי. אני מכרתי אותו שזה... היטב, אני קצת יותר מסתכל לידות גם בצורה מחייבת. תראה למשל מהפסוק אצלנו בתורה, ממרים הייתם עם השם. אתה קורא את זה, מצד אחד ממרים זה מורדים. נכון. אבל כתוב עם השם. זה לא המעשה היהודי תמיד, אנחנו מורדים... איך זה יכול להיות? אנחנו מורדים באלוהים, מה זה כל הציונות החילונית? אנחנו מורדים בו איתו. אנחנו מורדים בו איתו. איזה יופי. זה... ממרים אתם עם השם. עם השם. עם השם. זה אני חושב שכל ה... עם קליפת אגוז, כמו שאומרים באנגלית, כל כן. ההיסטוריה היהודית. או תיקח... תן עוד דוגמה. וואו, כן, זה יפה. כן. איזה כן, יופי. או למשל, כל התחלת הפרשה שלנו והיה עקב. עקב זה אומר דבר... בגלל. בגלל. כל הוויכוח בחיים שלנו, האם דבר באמת יוצא מדבר. האם אם תעשה משהו, זאת תהיה התוצאה. האם אם ממשלת ישראל היום תעשה משהו, התוצאה... היהדות אומרת שכן. היהדות אומרת שכן, אבל מצד שני, היהדות אומרת שיש לך בחירה חופשית, ולפעמים מה שתעשה לא מביא לתוצאה שחשבת, כי אחרת אין בחירה חופשית. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ויראת שמיים חלה לכל. יש עוד מצב נפשי מאוד עמוק שמתאים לאדם הפוסט-מודרני בפרשה. מצד אחד כתוב, אל תפחדו מכל הגויים, אל תיכנסו ללחץ, לדיפרסיה. מצד שני, אל תלכו לגב. אהבה. הפסוק, כוחי ועוצם ידי מופיע אצלנו. ואז אני שואל, אל תאמר כוחי ועוצם ידי, כי הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח לעשות. אני שואל איך זה יכול להיות באותה פרשה המטוטלת הדיאלקטית הזאת להרגיש שפל, עלוב, שכל אומות העולם אוכלות אותי, ומצד שני להגיד, חבר'ה, אני יכול בכוחי להפציץ את כל העולם. זאת המורכבות האנושית, המעבר שלנו. ממרים אתם עם השם, איזה ספר, מאיפה זה, מאיזה פרשה? מדברים מפרשת עקב של השבתות. זה עובר פה... זה דוגמה פה של פרשה אחרי פרשה שאני לוקח. אתה נותן פרשנות שבוע אחרי שבוע? של כל פרשות השבוע. תקשיב, אם ירצה השם אני אתחיל לקרוא את זה. אני גם זכיתי, וזה יפתיע אותך, עיתון הארץ לפני שנים רצה שיהיה לו על פרשת השבוע, ואני התחלתי, הם פנו אליי, ואני התחלתי. התחלת שם? אני יסדתי את זה, ומי שאחרי בא, אנשים טובים, הרב סבתו, הרב בן אילאו, אבל אני התחלתי. אני התחלתי את זה, אני יסדתי את זה בזמנו. על הרב בן אילאו, אני לא בטוח שכולם הסכימו איתך, רן רסניק מאוד אומר שזה קצת בעיה שבתשעה באב אתה קורא לאחדות ישראל, ואז הולך להגיד דבר תורה במקום שבו צרים על... הוא איש עם זכויות. בתרבות וספרות של בני ציפר. אני זה שהתחלתי את זה. אני זה שהתחלתי את זה עוד בימים אחרים. אני מבקש שתוציא את ותכתוב לי הקדשה, אני מאוד מעריך אותך. ואני רוצה להגיד לך שאני חושב שאם יקראו את התורה נכון, יראו עד כמה השירה המודרנית והפוסט-מודרנית שוחחת עם התורה בגובה העיניים. יודע להתייחס לתורה, לשירה בנביאים. פחות הכרתי את זה בתורה. אני לוקח את הספר ואני אקרא אותו. תודה רבה לך. תודה לך. רן רזיק, תודה רבה גם לך. תודה רבה גם שהייתם, לכם שהייתם איתנו מיד באולפן חדשות 20, ליטל שמש מירושלים. תשדר את החדשות. אני אהיה פה או במקום אחר גם מחר. להתראות. להתראות, תודה.